אנחנו נדבר על עצירות. נכון. לא נעים? לא נעים, לא נורא. מתי זה מוגדר כעצירות? עצירות מוגדרת על ידי מספר קומפוננטים. בדרך כלל שיש 2-3 יציאות ביום ו2-3 יציאות בשבוע. צעיות יותר נכון אומרים. צעיות? צעיות. יציאות זה צעיות. 2-3 יציאות ביום? לא. אם יש פחות מ3 צעיות בשבוע, מוגדר כעצירות. אבל זה לא מספיק בלבד. בנוסף לזה צריך להתלוות עוד כמה דברים. אחד זה שהצואה תהיה קשה ויבשה. שתיים, שהצואה יהיה קושי ביציאה, זאת אומרת, היא לא תבוא בקלות. ויש דברים נלווים כמו חוסר התרוקנות, או הוצאה של הצואה מנואלית על ידי האצבע, כאשר אנחנו לא יכולים לתת צואה רגילה. יש גם מקרים כאלה. בגדול, מה שקובע את העצירות זה יציאות פחות מ3 בשבוע, צואה קשה ויבשה, וחוסר התרוקנות. עד כמה זה שכיח? ב-20% מהאוכלוסייה אנחנו רואים עצירות. זה יכול להופיע בכל גיל, מגיל קטן ועד הגיל המבוגר. אנחנו יודעים שיותר נפגעות נשים מאשר גברים, ובדרך כלל יותר בגיל המבוגר. צריך לזכור שהעצירות זה לא מחלה, זה סימפטום. ואת הסימפטום הזה צריך לברר בשביל לדעת ממה הוא נגרם. ממה הוא נגרם, בדיוק. אוקיי. מה הסיבות? אז יש הרבה סיבות. אז אם אנחנו הולכים לגיל הקטן, לגיל הצעיר, הילדות, אז יכול להיות כל מיני מחלות נוירולוגיות, כמו הירשפרונג, שיש... יכול להיות גם שסתם לא בא לילד לעשות בגן. יכול להיות. עצירות, התאפקות, גם יכולה לגרום לעצירות. אז זה אחד. שתיים, יכול לגרום מבעיות מטאבוליות להיגרם, כמו תת פעילות בלוטת התריס, תת פעילות יתרת המוח, יותר מדי קלציום בדם, יותר מדי אשלגן בדם, פחות מדי נטרן בדם. כל הדברים המטאבוליים האלה יכולים לגרום לעצירות. וגם תזונה אולי? תכף אנחנו נגיע לתזונה, שזה בעצם העיקר. שלישי שיכול לגרום לעצירות זה כל מיני מחלות נאורולוגיות ותרופות פסיכיאטריות. מחלות נאורולוגיות כמו פרקינסון יכולות לגרום, מחלת פרקינסון עם תנועתיות איטית יכולה לגרום לעצירות. או תרופות למיניהם, תרופות של עצירות שלוקחים בכמות גדולה, בעיקר הדור הצעיר שרוצה להיראות יפה, או הפוך. ושתיים, כל מיני תרופות... הדור הצעיר שרוצה להיראות יפה לא לוקח משלשלים? גם משלשלים הוא לוקח. הרוב זה משלשלים. וזה עושה עצירות? לא, כמות גדולה של משלשלים לא עושה עצירות, אבל פוגעת במערכת העיכול, שבהמשך, בעתיד הרחוק, יכולה... תפתח את העצירות. בגדול. ויש טיפול... הטיפול בדרך כלל, רוב האנשים צריך לזכור... כשאתה אומר יש טיפול, אני מתחילה לפחד, בכלל שאני רואה מה הבאת. לא, אני הבאתי מכשיר שנקרא רקטוסקופ, שזה מכשיר שבודק את פי הטבעת, ותכף אני אסביר גם למה הבאתי אותו, אבל בגדול צריך להבין, 90-95% מהאוכלוסייה תסבול מעצירות בגלל הרגלי אכילה לא נכונים והרגלי חיים לא נכונים. מעטים הם אלה שיסבלו בגלל מחלות כאלה שדיברנו עליהם עכשיו. הרגלי אכילה לא נכונים זה אנשים שאוכלים מעט מדי סיבים, זאת אומרת במזון יש מעט מדי סיבית, שלא שותים הרבה מים, שיש חוסר פעילות ספורטיבית וכולי וכולי וכולי, אלה יסבלו מהעצירות, ואת זה צריך לשנות, מה שנקרא לשנות התנהגות. זאת אומרת שגם אם יש איזושהי בעיה מתרופות, אם אנחנו נחיה בתזונה מאוזנת, בריאה, עם סיבים ונעשה ספורט, אז אנחנו לא נסבול מהעצירות. בגדול זה נכון, אם העצירות היא לא בגלל מחלה רפואית, אנחנו אפשר לתקן את העצירות ואפשר לחיות איתה ולהעברים מהעצירות, זאת אומרת לשפר את המצב בו אנחנו קיימים. אז איך מטפלים? הטיפול עוד פעם. דבר ראשון, תזונה נכונה. תזונה נכונה זה כלכלה עשירה בסיבית, תאית, הרבה פירות, הרבה ירקות, הרבה מים. לשתות שמן? יש שמן. שמן מן הצומח ולא שמן מן החי. לפחות 12 כוסות מים ביום, לפחות 20-25 גרם סיבים ביום, ביחד עם פעילות ספורטיבית טובה, עם שינוי בהרגלי צייה, זאת אומרת לגרום לגוף שיהיה יציאה כל יום או פעם ביום, לפחות 3 פעמים בשבוע, עם פעילות ספורטיבית יכולה לשפר משמעותית את נושא העצירות. אבל צריך לזכור שאם יש הופעה של עצירות קשה, צריך לרוץ לרופא או ללכת לרופא בכדי לשלול תהליך רפואי אחר. כי אנחנו מגיעים למכשיר שכל כך... הגענו אליו כבר? כבר הגענו למכשיר. עצירות יכולה להיגרם גם על ידי בעיות בפי הטבעת, כמו פיסורה אנלית שגורמת לכיוות של הספינטר האנלי. הכיוות של הספינטר האנלי גורם להתאפקות.
אתה מתאפק, ואז אתה לא עושה צייה. והצייה הזאת יכולה להתאפק יום, יומיים, שלושה, ארבע, בסוף הצועה יוצאת תמיד מאותו מקום. ואז גורמים לפגיעה בספינטר האנלי, לפצע מה שנקרא, והצועה יוצאת משם ונכנסים לאיזשהו מעגל סגור שאותו צריך לתקן. בשביל זה יש את הרקטוסקופ שצריך להסתכל בפי הטבעת, בכדי לשלול מחלות אחרות שגורמות לעצירות. דוקטור אריה ביטרמן, באיזשהו אופן, בדרך די משונה, תענוג לארח אותך. את רואה? תודה רבה לך. תודה לכם. שמרית הלל. ביי ביי.